ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לאצטדיון טדי. השארנו מאחור את כל מה שקרה בבוקר, לפחות מבחינת מה שנעשה ב-90 הדקות הקרובות. מצד אחד, ביתה ירושלים והניסיון שלה להגיע לפלייאוף העליון, זה תלוי בה, שני ניצחונות ואישה. מהצד השני, פועל תל אביב, רק מרחק ניצחון מירידת ליגה, 3 נקודות, זה מה שמפריד בינה לבין הקו האדום. בביתה ירושלים, פותחת את המשחק הזה, תתקוף ימינה במחצית הראשונה, בטדי, הנה כבר האבוקות, תראו מה קורה, סביב השער. טוב, אני לא יכול לומר שזה לא היה צפוי, אבל זה מה שקורה כאן, אי אפשר לשחק כדורגל, כל הרחבה מלאה, מופגזת עכשיו, באבוקות. הנה איליץ', אושבולט עושה את התנועה, כדור לצד ימין אל בן ביטון, ביטון לצד הרחוק, זה מגיע טוב לגופיקל שבועט, והנה 1-0! הלם! הלם בטדי! 1-0 באדום, אחרי רבע שעה של אבוקות, של תמרות עשן ושל אדום בעיניים. בוליאביץ' מגיע, 1-0 אחרי רבע שעה. האם מגיע השוויון? שואה מעל השער. סופולסקי לא מצליח להגיע, ביתה ירושלים רצתה לצאת קדימה, יש כאן כרטיס אדום. סופולסקי, זה ממש לא אדום, זה ממש לא אדום, זה לא אדום, זה לא אדום, זה לא אדום. ושוב עבר לא מתערב. יש טובים מאיתנו ומבינים מאיתנו ואנחנו ממשיכים, וזה שער סביון! אספריה! איזה שער! איזו מספרת! ביתר ירושלים חוזרת! 1-1 רגע לפני ההפסקה במספרת על אספריה! הנה איבוד כדור, ועכשיו ההזדמנות! ניקולסקו! החקה מן הקו! למקין, איבוד כדור של גוטליב שמנסה לעשות דריבל בתוך הצפיפות, אבישי כהן חוטף לו ושולח יפה את ניקולאסקו. הצלה גדולה. הצלה גדולה של למקין. והכדור נשלח, ותראו את אושבולט פנוי. אושבולט במצב טוב, ננסה להשאיר את הכדור. עדיין אושבולט, וזה שער! מראות שמזכירים לי את 2010. כאן בטדי, הפועל תל אביב מובילה בטדי 2-1 על ביתר ירושלים, אחרי שלא עשתה שום דבר, פשוט שום דבר, במשך מחצית שלמה. והנה מצב אחד, והנה בלבול הגנתי, אלן אושבולט, הפועל תל אביב, ביתרון. לבינגר, מצליח לשמור על הכדור, ועכשיו ליוס, ליוס עובר, וליוס עכשיו יבקיע! את זה אף אחד לא ייקח להפועל תל אביב! תראו את שמחת המנצחים! תראו את החגיגה של הפועל תל אביב אל מול הקהל שלה! 3-1 בטדי להפועל תל אביב מול ביתה ירושלים המתפרקת, המבועלת, המאכזבת. איזה ניצחון של חיים סילבס. הפועל תל אביב מנצחת בטדי את ביתר ירושלים בקרב חם, לוהט, עם אבוקות, עם עשן ועם 3 נקודות יקרות.